אז בוקר טוב, תודה שקמתם בשעה לא הגיונית ביום שישי והתרחתם את עצמכם. הרנט שלי, הרבה יותר מההרצאה, זה למה לעזאזל אנחנו משתמשים בקוד שהוא בן 32 שנה, שלא עבר שום שינוי, שום פול ריקווסט, שום מרג', שום הערה משמעותית, ולא הפרשנו אותו, לא עברנו למשהו יותר טוב. ואני מדבר פה על GPL, אבל קחו בחשבון, גם MIT ו-BSD הם בערך פלוס מינוס באותו גיל. למי שלא יודע, אלה רישיונות קוד הפתוח הפופולריים ביותר בגיט-האב, ביחד הם למעלה מ-50% מהתוכנות שיש להם רישיון כלשהו. ואני רוצה, לפני שאני מתחיל עם השאלה הזאת, אני רוצה שתחשבו רגע, ואני אחס לכם הפעלה, למי יש משהו, חפץ, ביגוד, תקליט, דיסק, שהולך איתו ביחד משנת 1991, בהנחה שהוא נולד באותה שנה. אני מניח שיש פה אנשים... לא, בדיוק. כי אני עשיתי את הניסוי הזה הבוקר, ויש לי גיטרה שקניתי בשנת 93, או ההורים שלי קנו לי בשנת 93. היא עברה קצת שינויים מאז, עברה תחזוקה, החליפו לה מיתרים, החליפו לה את האלקטרוניקה איזה 3 פעמים, החליפו זה, החלפתי. יש לי צילומים דיגיטליים שצילמתי בסוף שנות ה-90, 99 כזה, במצלמת אולימפוס הראשונה שלי. אני לא חושב שלמישהו פה יש קובץ על המחשב שלא עבר שינוי משנת 91. אם הוא עשה ריפ לקבצי MP3, זה היה 96 כשהפרוטוקול יצא, אם אני לא טועה, תקנו אותי שנה למעלה, שנה למטה. אם במקרה קניתם את הדיסק של בריין אדמס עם השיר Everything I do it for you בשנת 91, מקום ראשון של אותו מצד פזמונים, עשיתם ריפ לוואב, כי הייתם מהטופ 1% שהיה להם קונן CD במחשב באותה שנה, איכשהו, ושמרתם את אותם קבצים חוקית שגיביתם בשנת 91, והם נשארו איתכם עד היום. ברכותיי, אתם שוברים לי את הפואנטה של ההרצאה, אתם יכולים ל... יש לך CD שאיתך, לא כשקנית משומש, שאיתך נמצא... אוקיי, בסדר. אם הם היו שלך לאורך כל הדרך, אז כן, בהנחה שלא עברו תחזוקה. לא תיקנת כלום, לא הלחמת כלום, לא פירקת, לא הבאת חלקי חילוף. אז בואו נזכר לרגע. המיטב של שנת 1991, איזה מחשבים הפעלנו. לי, אני, או שהיה לי את ה-286 עם, ה-486 יצא כבר בשנת 91. 486 היה באוויר, אבל, או שהיה לי את ה-286, או שהאבא כבר קנה את ה-386SX עם EGA ו-16 צבעים. אני הייתי late bloomer, כן? אני חושב ששיחקנו הנסיך הפרסי ואת אחד הקינג קווסטים. אני סיימתי בדיוק בית ספר יסודי. אפל הוציאו את המקים הראשונים שלהם, נכון? 80 ומשהו, אבל עוד לא היה לנו את Windows 95, כמובן. הווינדוס היה Windows 3, לא 3.1. ממשק לא הכי נוח. MS-DOS 6 או 5. הקרנל של לינוקס פלוס מינוס, הראשון, 0.01, וזה היה עולם המחשבים. לא, לא היה... כל התחנות של HP וסאן ו-SGI... נכון. היה אותם למישהו בבית? לא. אוקיי. עכשיו... באותה השנה
ה-GPL, רישיון, ה-GPL גרסה 2, ריצ'רד סטולמן, מפתח רישיון, שהרישיון אומר, בגדול, מקים את המהפכה של הקוד הפתוח. הוא אומר, כל מה שאתם תשנו בקוד הזה, אתם צריכים לתרום בחזרה לכל מי שמקבל עותק מהתוכנה. אני לא נכנס לכל הפלפולים המשפטיים, יש המון. הקוד, הרישיון עצמו לא כתוב טוב, אבל הוא יוצא בשנת 91, והוא מדביק את הקרנל של לינוקס ואת מערכת ההפעלה שכולנו נעבוד איתה מאותו רגע. עכשיו, לא רק זה, אנחנו, בלי לשבור את המחשב, אנחנו צריכים לזכור ש... רגע. לא, זה אלמנטרי. Code is law and law is code. הסכמים, למי שלמד משפטים ולא יודע את זה, כי רוב מי שלמד משפטים לא מבין את זה, הם תוכנית הפעלה לאיך אנחנו מממשים את הפעולות שלנו. כשאני עושה הסכם סחירות, אני מקנה לאדם זכויות, כלומר אני מכווין את ההתנהגות שלו באמצעות מילים. בדיוק כמו שקוד תוכנה אומר למחשב איך לפעול, הסכמים אומרים לבני אדם מה מותר ומה אסור להם, ולכן הם מכווינים את מה שמותר ומה שאסור לעשות בתוכנה. העיקרון של ה-GPL היה, תוכנה היא חופשית. אני לא רוצה לאסור עליכם להשתמש בתוכנה. מה קרה פה? אני לא רוצה לאסור עליכם להשתמש, ולכן ה-GPL לא אסר על שימוש, אלא הוא קבע שכל הפצה הלאה של התוכנה תלווה בעותק של קוד המקור של אותה התוכנה, וכן השינויים שהוכנסו לקוד. בעצם הקביעה הזאת שמפעילה את הדרך שבה תוכנה מופצת קדימה, היא קביעה שמכווינה התנהגות. בתור קביעה שמכווינה התנהגות, היא משנה את הדרך שעד אותו רגע תפסנו תוכנה. לפני זה ואחרי זה, הסכמים, End User License Agreement, הם הסכמים שאומרים, אני מרשה לכם להשתמש בתוכנה שלי, אבל אסור לכם לעשות 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10. ברישיונות קוד פתוח אומרים, מותר לכם לעשות מה שאתם רוצים עם התוכנה, אם אתם מפיצים אותה, ורק אם, הנה מה שאתם חייבים לעשות כדי לשמור על התוכנה הזאת חופשית. הקוד הזה נכתב על קומפיילר מסוים, ואני בכוונה אומר את זה ככה. הוא נכתב על מערכת עובדות ומערכת חוקים שהיו קיימים בשנת 1991. זה כמו לקחת קוד שכתבתי בקוויק בייסיק באותה השנה, 1991, ולקוות שהוא יעבוד אחרי שקימפלתי אותו, גם היום על מערכת ההפעלה שיש לי. זה לא כל כך עובד. ועל זה אני הולך לדבר. למה לקחת הסכם שנכתב בשנת 91 לא יעבוד היום? זה לא מאצלי, נכון? בואו נדבר על זה אחר כך. אז יש 30 שנה של שינויים בחוקי זכויות יוצרים. שנת 1991, החוקים בישראל הם חוקים נהדרים משנת 1911 שהממלכה הבריטית שלטה בנו. אנחנו ייבנו את החוקים, הכנסנו בהם קצת שינויים לאורך הדרך. לא, אבל הם ייבאו את החוק מ-1911, עשו לו אינקורפרציה פה בפקודת זכויות יוצרים ותרגמו את החוק הבריטי מ-1911 והנחיתו אותו עלינו. בשנת 1911 כמובן היו חוקים שהסדירו הפצה של תוכנה ושימוש בה, וכמובן שכמובן הם הכירו בעובדה שהולכת להיות מהפכת דיגיטציה והולך להיות כל כך קל. מה? לא, אבל אם אפשר שאלות לכתוב בסוף, יש לי עוד 10 דקות ואני צריך לרוץ על עוד איזה 12 שקפים. אז החוק בישראל עבר קצת שינויים, החוק בארצות הברית עבר קצת שינויים, אבל בשנת 1991 היו כמה דברים שלא היו לנו.
הדיגיטציה הייתה מאוד קטנה בשנת 1991. כמו שאתם זוכרים, היו מעט מאוד מאגרים דיגיטליים, מעט מאוד העתקות. העתקות היו על פלופי, וככה העברנו מידע. כמעט ולא עבר מידע ברשת או ברשתות באותה תקופה. מידע ששוכפל בקסטות, לא בדיסקים, עבר דגרדציה, כלומר הוא לא היה דיגיטלי. מידע ב-CD זה היה המידע היוקרתי יותר. דיסקים קשיחים לא היו הדבר הכי אמין, וטייפים של גיבוי היו טייפים של גיבוי. אז מהפכת הדיגיטציה השפיעה קצת על חוקי זכויות היוצרים, כי פתאום עותק ועתק הם אותו דבר. בישראל חוק הקלטות הריקות קבע בעצם איזשהו מיסוי על קלטות, ואמר כל מי שמעתיק קלטת בעצם בשביל לפצות את האומנים על זה שיש אנשים שמעתיקים בבית שלהם, אנחנו נטיל מס ונעביר את המס הזה לבעלי הזכויות שמעתיקים מהם. וזה היה איזשהו שינוי חקיקה שעבר בישראל כדי להתאים לסביבה שקורית, להמצאה הטכנולוגית המופלט שנקראת קסטה. שימוש הוגן, שהיא הגנה בחוק שמאפשרת לכם לקחת יצירה של מישהו אחד ולהשתמש בה למטרות כגון ביקורת, כגון סקירה עיתונאית, כגון דיווח, כגון סטירה ופרודיה, פחות בחוק הישראלי. אגב, פסק דין דודו גבר משנת 2000, הייתה הרבה יותר רזה בישראל ממה שהיא היום, ובארצות הברית הייתה שונה לגמרי. החקיקה בישראל עברה ב-2007 התאמה לחקיקה בארצות הברית, ועד אותו רגע היו הפרשי חקיקה, והיו דברים שלא היו כל כך ודאיים. היו כמעט אפס פסקי דין על השאלה מהו שימוש הוגן בחוק הישראלי. כלומר, מתי מותר לי לקחת, לצורך העניין, קוד של תוכנה, ולאבחן אותו כדי לבדוק אם יש בו וירוסים, כדי לתת קוד ריוויו למוצר שקניתי מהמדף. דברים שהיום נראים לנו הגיוניים. הגיבויים, החוק הישראלי, אחד החוקים הכי מתקדמים בעולם, במובן הזה, ב-2007 מתוקן וקובע, שיצירת עותק מתוכנה מותר, לא משנה מה כתוב במסמך הארוך הזה, כל עוד מדובר בעותק גיבוי שנועד לשחזור אחר כך. כמו שהחוק הישראלי אומר, שמותר לכם לשנות תוכנה לצרכי תיקוני הבטחה, גם אם כתוב שם משהו אחר, כדי להתאים, לעשות אינטגרציה בין שתי תוכנות, כדי לעשות אינטגרציה בין מערכות. אלה תיקונים שעברו ב-2007 ושינו את מה שהחוק אומר. החוק האמריקאי ב-2001 עובר ואוסר על circumvention. בעצם הוא אומר, אם שמתי מנגנון הגנה על התוכנה שנועד למנוע מאנשים לממש את הזכות שלהם, נניח את הזכות לייצר גיבוי, ואתה פורץ את המנגנון הגנה הזה, לא משנה מה, לא תהיה לך הגנה בארצות הברית. בישראל זה לא קיים, בישראל המצב הוא בדיוק הפוך. אבל גם השינוי הזה נבע מכך שהתחילו לצאת תוכנות עם מנגנוני הגנה. השינויים האלה, כל אחד מהם היה מצריך שכתוב של ה-GPL, של הרישיון. הדבר הנוסף זה שעברנו לעולם של API'ים, עולם מחובר, עולם שבו תוכנות מתממשקות, עולם שבו יש ממשקים סטנדרטיים יותר, סטנדרטיים פחות. תוכנה היא לא קופסה סגורה שרצה רק לשם עצמה, אלא היא חלק ממערכת חיה ונושמת. השינוי הזה הוא שינוי שצריך להביא תפיסתית, שינוי לשאלה אחד, מה זאת תוכנה, על מה הרישיון שלנו יחול, והשני, על איזה זכויות אנחנו רוצים ויכולים לתת בנוגע לשימוש ובנוגע להפצה בתוכנה. תוכנות לא באות יותר בקופסה. ב-91 היית הולך לחנות, קונה קופסה, מקבל דיסק אחד או 64 דיסקים, אם זה Windows 95 נניח, מכניס אותם אחד-אחד למחשב בשביל להתקין. היו משחקים שהיית משחק, חלק A, מוציא, מכניס בשביל לשחק חלק B. זה לא המצב יותר. ההפצה, הדרך שבה
תוכנה מופצת השתנתה מהקצה אל הקצה. זה אומר שגם על זה צריך לחשוב כשמשנים את הרישיון. איך תוכנה מופצת? מה זה להפיץ תוכנה? ב-GPL מדברים על מצב שבו אם אתה מפיץ למישהו תוכנה, אתה צריך להעמיד עותק מקורי, לשלוח לו CD או לתת URL. כל הדברים האלה פתאום צריכים להשתנות. יש לנו תוכנות שרצות על ענן, מערכות SAS. בתוכנות כאלה אין הפצה בהגדרה של ה-GPL. נכון, האפרו GPL, רישיון אחר, בא לפתור את הבעיה הזאת. אבל בפועל יכולה להיות חברה שכל הממשק שלה הוא דרך הווב, דרך ענן, היא תשתמש בהמון תוכנות שאין GPL, היא תכניס בהם המון שינויים, ואף אחד מאיתנו לא יקבל את השינויים האלה. כלומר, המטרה של הרישיון שהייתה לשתף את הידע עם כולם, מטרה שכולנו רצינו, מטרה מבורכת, לא מתקיימת ברגע שהתוכנות רצות בכלל על ענן. תחשבו על כל שירותי ענן שאתם משתמשים. המצגת שלי משירות של גוגל, מסליידס, אין לי גישה לקוד של סליידס. אני לא יודע לראות, אני לא יכול לשנות, אני לא יכול להשתמש, ואני בטוח שהם משתמשים שם באלפי ספריות קוד פתוח כאלה ואחרות. לא היה לנו תוכנות כמו קופיילוט, תוכנות שכותבות עבורנו קוד. התוכנה נכתבה על ידי בני אדם. היום תוכנה נכתבת על ידי ישויות עיליות. העובדה שישות שאינה אנושית כותבת תוכנה משפיעה גם על השאלה האם זכות יוצרים בכלל חלה על אותה תוכנה. נכון להיום, גם בפסיקה האמריקאית וגם במזכרים כאלה ואחרים שרצים בישראל, השאלה נוטה לכיוון, התשובה נוטה לכיוון, קוד שיכתב על ידי ישות שאינה אנושית, יהיה זה קוף ותהיה זו תוכנת קו-פיילוט, לא מוגנת בזכויות יוצרים בכלל, היא בנחלת הכלל. כלומר, אני לא יכול לתת עליה רישיון. להבדיל, קו-פיילוט עצמו משתמש בהרבה תוכנות אחרות שהוא קרא וכתב, תכתבו את השאלה, אנחנו מסיימים עוד שלושה שקפים, תוכלו לשאול. לוקח הרבה קוד שהוא למד מגיט-האב, וכותב קוד בעצמו. גם על זה יש מזכר נוכחי של משרד המשפטים שאומר, את תהליך הלמידה, אימון האלגוריתם, מותר לעשות. לגבי התוצר, יש לבדוק את התוצר ולראות שהוא לא מועתק. אם התוצר מועתק, יכול להיות שכן יש פה הפרת זכויות יוצרים. וכל הדברים האלה, אותו רישיון בשנת 91, לא התייחס. מה זה מחשב? ובכן, בשנת 91 מחשב היה ברור מה זה מחשב. היה ריבוע, הוא היה אפור, היה לו מסך, הייתה לו מקלדת, וזהו. היום, השאלה של מה זה מחשב, על מה תוכנות רצות, איך מפיצים, שונה לגמרי. זה מחשב, הטלפון שלי מחשב, לחלקכם יש wearables יותר קטנים ממה שיש עליי, והם מריצים מעבדים ותוכנות, והרבה פעמים, וזה אולי נפטר חלקית ב-GPL 3, הדברים האלה מריצים תוכנות, והתוכנות האלה נכתבו בקוד פתוח, ואין לי דרך לשנות את המערכת. כלומר, אני מקבל משהו נעול, תוקן ב-GPL 3, עדיין קיים ב-GPL 2, עדיין קיים ב-MIT, ב-BSD. העובדה שתוכנות תלויות אחת על השנייה, GPL ניסה להגיד, אם תוכנות הן תלויות אחת בשנייה, הן אותה תוכנה, זה לא נכון בהכרח היום. יש לנו המון תוכנות שיכולות להיות תלויות למחצה, אבל לפי ה-GPL הוא עדיין יחול עליהן. והבעיה הכי חמורה, ולאנשים קשה להקל את זה, זאת הבעיה של Log4J. אני אעשה את זה בשנייה כדי שנוכל לרוץ לשאלות. Log4J, ספרייה שכמעט כולם השתמשו בה, אלא מה? הייתה בה פרצת הבטחה קטנה. ואותה פרצת הבטחה קטנה השפיעה לא רק על הספרייה הזאת, אלא על כל מיליארדי המחשבים שהשתמשו באותה תוכנה. עכשיו, הרישיון GPL לא מטפל בשאלה, הוא מטפל בשאלה האם למי שכתב את התוכנה יש אחריות, התשובה היא לא, וזה בסדר.
אני עשיתי איזשהו פרויקט צד, אתם לקחתם אותו, בעיה שלכם אם יש בג. השאלה היותר חשובה היא, האם לי כמשתמש אחראי של Log4j יש חובה, once גיליתי את אותו zero day, לספר לכל העולם? נכון להיום, בחוק, לא קיימת חובה כזאת. אבל תחשבו איך היינו פותרים את הבעיה הזאת, אם במסגרת אותו רישיון היה כתוב, אם אתה משתמש ב-Log4j וגילית פרצת אבטחה, יש לך חובה מוסרית, פסיק וחוקית, לדווח על אותה פרצה, לנהל גילוי נאות בתצורה מסוימת, וככה למנוע מאירועים כאלה להתרחש עוד פעם. כלומר, אני מניח שמישהו ידע על הפרצה של Log4j, נהנה ממנה הרבה זמן לפני שכולנו ידענו עליה. אם היינו יכולים לחייב אותו משפטית ולהגיד, ידעת, לא עשית, יש נזק, אחריות שלך, אנשים היו פועלים בהתאם. הדבר האחרון, זה איך אנחנו מסכימים להסכמים. ובכן, זה השתנה בטירוף מאז שנת 91, שהיינו קונים קופסה, היה הסכם, היה כתוב, אל תכניס את הדיסק לתוך המחשב שלך אם אתה לא מסכים. אחרי זה עברנו לקליק I agree, אבל כשאני מתקין תוכנה שיש לה 700 תלויות, אני לא יכול להסכים לכל אחד ואחד מהם. אני ארוץ כי נראה לי שנגמר הזמן, השאלה הבאה זה האם יש לנו תוכנה שבאה בקומפיילד או בסורס. פעם באמת הייתה את הבעיה הזאת, היום הרבה יותר תוכנות באות בתצורה של מקור, והרבה יותר קל להעביר דקומפילציה, אז יכול להיות שלא צריך בכלל לדבר על שאלת הסורס קוד, אלא יש לנו דברים אחרים. ואנחנו נסיים בשאלה, אם יש לנו מסמך, עבר כל כך הרבה שנים, אנחנו לא מוכנים לשנות אותו, האם לא מדובר בדת במקום במדע? ואני לא אומר שאל תשתמשו ב-GPL, ב-MIT, אני אומר שאנחנו בתור חברה אחראית, חייבים לקחת את כל מה שאמרתי היום, ועוד, ולשקול האם אנחנו צריכים לעדכן גרסה. אז בואו, נעשה שלוש שאלות. שאלה מורכבת משמונה מילים עם סימן שאלה בסוף. בלי המילים לדעתי, אני חושב, שמעתי ש... אוקיי? המיקרופון כאן, אתם רוצים שאני אוריד את המיקרופון? איך אתם... יש אחד למטה? אז מי שרוצה לשאול שיגיע למיקרופון, ונעשה את זה, ושוב, תספרו בראש, קודם שמונה מילים. שמונה מילים. נגיד שקניתי את הטיעון שלך. ארבע מילים. לאיזה רישיון לעבור? אז אמרתי, אנחנו בתור חברה אחראית צריכים לחשוב ביחד. לי אין את כל התשובות. לי יש מחשבות מבולבלות בראש על מה צריך לעשות. אני חושב שכמו שעשו תהליך ב-GPL 3, שלא היה תהליך טוב מספיק, ב-2007, שוב, 16 שנה אחורה, צריך לעשות תהליך דומה היום, שיכלול את הנקודות האלה, ויהיה אחד משניים, או רישיון יותר קרוב ל-CC0, שאומר Public Domain, הכל של כולם תעשו מה שבא לכם, או לשפר את ה-GPL שאומר, מותר לעשות הכל, אבל אתה חייב לתת לכולם גם גישה לקוד, ולאתר את כל הדרכים שאנשים עקפו את זה, חל מקלאוד ועד הפרדה לספריות, ולבטל אותן. רגע, ברחת, שי? אוקיי. שמונה מילים. איך משנים רישיון של דברים קיימים שמופצים ב-GPL 2? זאת בעיה. בגדול אתה אמור לקבל הסכמה מכל אחד ואחד מהתורמים. זה כמעט בלתי אפשרי. אני אגיד שבוויקיפדיה, כשעברו מ-GFDL ל-Creative Commons, עשו תהליך קהילתי שכלל הצבעות, וכלל איזושהי רמה של לקיחת סיכונים על הערכים.
אני מעריך שהיום, כשהכל רץ על גיט, יהיה יותר קל לקבל הסכמה. אם אתה רוצה להעביר את הקרנל של לינוקס מרישיון א' לרישיון ב', זה עשוי עוד להיות אפשרי, בהנחה שאתה מחליף את כל הקוד שאתה לא מוצא לו את היוצרים המקוריים, וכותב אותו מההתחלה. ב-1904 אמרו שזה בלתי אפשרי לעוף, ב-1960 אמרו שזה בלתי אפשרי להגיע לירח, וב-2013 אמרו שזה בלתי אפשרי שמכונה תכתוב שיר, או תצייר ציור. נעשה שאלה אחרונה, כדי שנספיק להרצאות הבאות. אם אני, בעל, כאילו, זכויות יוצר ובעל רובוט משנה את העבודה שלי. אז זכויות שלי אדם, זכויות יוצר אדם שלי, אז מה השאלה לגבי הקופיילוט? קופיילוט לא משנה, הוא כותב מהתחלה משהו על סמך הידע שיש לו, כמו ש... באחר שמבסס על קוד GPL. אז לפני שבוע שיתפו מים, רגע, אני לא יכול למצוא אותו בלי לחטט באיזושהי קבוצה שיש בה יותר מדי מידע פרטי, אבל זה היה מים שאומר קופיילוט ו-AI לא כותבים קוד, הם רק מעתיקים דברים שאנשים אחרים כתבו בסטאק אוברפלו, ואז מישהו עונה למתכנת, ומה אתה עושה בעבודה שלך? אז כן. אז תודה רבה.